בעיכול 160, העמדה יושבת ממש ממש על הרחוב, והיא ממש בכניסה לאחד הבתים. עכשיו, מצד ימין, זה בית שהמשפחה שם, יש להם עסק של מקולת, ומצד שמאל, זה בית שלמשפחה הזאת יש עסק של קדים וכלי חרס. ותמיד כשהיינו בעמדה, אז, והמקולות הזה היו זמנים כביכול טובים, שני בתי העסקים האלה היו פתוחים. אז תמיד הבחור מהמקולת היה מכבד אותנו בדברים, מסטיקים, כל מיני דברים, פיצוחים, כאילו כל מיני דברים היה מכבד אותנו, וזה היה ברור שאנחנו לא משלמים. זאת אומרת, אני עוד בהתחלה באתי להציע הכסף, שאלתי, אוקיי, כמה זה עולה, כמה... אמרתי, לא, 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 מתנה, מתנה. ואני, למה שאני אתווכח עם מי שנותן לי מתנה? וזה פשוט יום, יום, יום אחרי יום היינו מגיעים אליו, היינו... מקבלים מה שאנחנו רוצים, כמה שאנחנו רוצים. ומצד השני, כשהיו יוצאים קדים מוכנים שהם הולכים לשיווק ולמכירה, אז אני זוכרת שיום אחד ראיתי איזשהו יצירה נורא יפה של הקדים, ומאוד רציתי אותה. וניגשתי ושאלתי אם זה משהו שאני יכולה לקחת. עכשיו, הוא הסתכל עליי ואמר לי, כן, תקחי. אני היום מבינה שבכלל לא היה לי במודעות להגיד לו, לגשת אליו ולהגיד לו כמה זה עולה, או כאילו זה היה לי ברור שאם אני רוצה את זה אז אני לוקחת את זה. וזה בסדר, זה איזושהי מתנה, כאילו הרגשתי שאני שומרת עליהם, משומרים עליי. מין יחסים הזויים כאלה. וזה משהו שמאוד מאוד נהוג בחברון, מבחינת החיילים, המקום הזה של לקיחת מה שאתה רוצה מהיישוב הפלסטיני, מהתושבים הפלסטינים, זה מאוד מאוד נהוג. כלומר, אני בחיים לא אבוא ויעשה את זה על המתנחל. זאת אומרת, מתנחל על הנהיגה שאני אשאל כמה זה עולה, אם צריך. אבל הפלסטיני, אם אני רואה מה שאני רוצה, אני לוקחת. עכשיו, החבר'ה שלי גם, כאילו, חברים שראיתי מסביבי, היו חוסרים עם מזכרות לחדר. אתה פתאום רואה איזה מסבכה, אתה פתאום רואה עוד קד כזה יפה, אתה פתאום... עכשיו, כולנו שותקים, אנחנו יודעים בדיוק מאיפה זה מגיע. אבל למה שנגיד משהו על זה? כאילו זה מאוד טבעי, זה היה נורא נורא לגיטימי, נורא נורמטיבי.